תודה, בוקר טוב. בימים הקרובים אנחנו נציג תוכנית כלכלית מיוחדת לטפל באתגר הכלכלי של הקורונה שמעסיק עצמאים, אזרחים, בעלי עסקים, עובדים. זו משימת על מבחינתי ומבחינת הממשלה. אבל במקביל אנחנו בעיצומה של מתקפת קורונה מחודשת, התפרצות חזקה מאוד שעולה ומתפשטת גם בעולם וגם אצלנו. ארגון הבריאות העולמי ציין את המזרח התיכון כמוקד התפשטות עולמי. זה לא פוסח על ישראל, זה כאן. ולכן אנחנו גם רואים, כפי שהתרעתי, שההתפרצות הזאת תלווה גם בעלייה, בהכפלה של מספר החולים הקשים, דבר שיאתגר את מדינת ישראל ואת מערכת הבריאות שלה. שוחחתי על כך היום עם שר הבריאות בבוקר, שלא לדבר אתמול בלילה עם גורמים שונים. אנחנו נתדרש לצעדים נוספים מעבר למה שהחליט קבינט הקורונה והממשלה בסוף השבוע שעבר. לצורך זה אני מבקש בגמר הדיון של ישיבת הממשלה הזאת להביא הערכה מחודשת על מצבנו, לאן אנחנו הולכים והצעדים הנדרשים. כמו כן ביקשתי, בהתאם לדיונים שקיימנו, להביא הנה את יושב ראש הכנסת יריב לוין ואת ראש ועדת חוק, חוקה ומשפט יעקב אשר כדי להעמיד אותם על החומרה של המצב. אנחנו במצב חירום, אנחנו לא יכולים להתנהג בחקיקה, בכנסת, בצעדים שאנחנו עושים, כאילו אנחנו בימים כתיקונם. לא כך הדבר. ועל כן אנחנו רוצים לקדם גם את האמצעים לקבלת החלטות וגם את קבלת ההחלטות בהיקף אחר, בעוצמה אחרת, כדי לעצור, לבלום את התפשטות הקורונה. אם לא נבלום את התפשטות הקורונה, לא תהיה לנו לא בריאות ולא כלכלה, ויגברו חיים של אזרחים רבים במדינת ישראל. אנחנו חייבים לעשות את מה שנדרש. לכן ביממה הקרובה, לאחר המצגת שתוצג כאן, אנחנו נידרש לישיבת ממשלה נוספת כדי לקבל את ההחלטות הדרושות, הן בצעדים מעשיים והן בחקיקה.